יושב בסן פרנסיסקו על המים, שוטף את העיניים בכחול ובירוק. יפה בסן פרנסיסקו על המים, אז איך זה ש... אני מרגיש רחוק ממול האווזים שטים בין הסירות וגשר הזהב יפה כמו בסרט. חבל שאת לא פה חוזרת. יושב בסן פרנסיסקו על המים. אני דניאל. כמה זמן את גרה פה? כמעט 6 שנים כבר. אני מתגעגעת מאוד. מאיפה את בארץ? אני מרמת גן וגדלתי שם. ואני בוגרת אוהל שמית, אם את מכירה. במקרה רק 10 שנים הייתי מזכירה שם גזברית. באוהל שם? כן. איך עוזבים את רמת גן? זו שאלה... מתחתנים עם מישהו שגר בארץ. במקרה הכרתי את הבעל שלי פה, ובמקרה נולד לנו ילד מקסים, ובמקרה התחתנתי איתו. הוא ישראלי. החיים פה הם שקטים, הם נוחים, אבל... לי הם מאוד משעממים, כי אין לי את האנשים שלי, אין לי את החברה שלי. איך אתה מגיע לכאן לסן פרנסיסקו לפתוח מסעדה? מבת ים. 15 שנה. וכל המסעדות שלך כשרות? הכל כשר. פרנסה יש? כן, ברוך השם, בסדר. כמה יהודים יש בסן פרנסיסקו? יש אולי איזה 200,000. שב בסן פרנסיסקו על המים. מרגיש רחוק רואה דוקטור ג'י קורא הרשתות וקרים אבדול ג'בר נוגע בשמיים. סן פרנסיסקו על המים,